והיום יש לי סרטון קצת שונה, כי אני רוצה לשתף אתכם בגידול טבעי המשי שמתחיל היום. לפני שבועיים הוצאנו מהמקרר את הביצים מהתהליך הקודם שהיו שנה בקירור. בשבועיים האחרונים חיכיתי שיבקעו, והנה סוף סוף זה קרה. הנה, אתם רואים את הקטנטן הזה? הוא הרגע בקע מהביצה, ואני הולכת להעביר אותו לפה, איפה שכל הקטנים נמצאים. עם מכחול עדין מעבירים אותו. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אמשיך לעדכן אתכם.